שלום. שוב, אנחנו בריקוד שורות של קרינה, ריקוד חדש לחלוטין. הוא נקרא אסי אס לוידה. אנחנו מתחילים ברגל ימין, שימו לב. דרוך קדימה, אחורה, קדימה, וציר, אנחנו מסתובבים שמאלה תוך כדי הרמת רגל ימין, אנחנו ממשיכים. אחת ושתיים, שלוש, ארבע. מצד אל צד, צידה לאחור, סיבוב במקום וצ'ה צ'ה צ'ה. אותו דבר אנחנו עושים ברגל שמאל, שימו לב. קדימה, אחורה, קדימה, ציר שמאלה. קדימה, אחורה, קדימה, ציר. מצד אל צד, שלוש, ארבע, סיבוב שתיים, שלוש, ארבע. בואו נעשה את זה פעם אחת כשאני אהיה עם הגב. שימו לב, בימין, אחת ושתיים ושלוש, ציר, אחת ושתיים ושלוש, ציר. מצד אל צד, שלוש, ארבע, סיבוב במקום וצ'ה צ'ה צ'ה. בשמאל, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש. מצד אל צד, שלוש, ארבע, סיבוב ושתיים ושלוש, ארבע. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם חלק, עם קטע שני, ברגל ימין ימין, שימו לב. ימין שתיים ברך, שמאל שתיים ברך, ימין לאחור, תוך כדי תנועה של היד, מעין תנועת פלמנקו. אותו דבר צד שני. ימין קדימה שתיים שלוש, שמאל אחורה שתיים שלוש, משקל שתיים, סיבוב צ'ה צ'ה. אותו דבר בדיוק אנחנו עושים לרגל שמאל. צימוד שתיים ברך, צימוד שתיים ברך, ימין תנועת פלמנקו, עכשיו בשמאל, קדימה שתיים שלוש, אחורה שתיים שלוש, משקל שתיים, סיבוב צ'ה צ'ה. בואו נעשה את זה ביחד רק את הקטע הזה, מש, שש, שבע ו. צימוד שתיים אופ, צימוד שתיים אופ, אחת ושתיים. קדימה שתיים שלוש, אחורה שתיים שלוש, משקל, סיבוב ארבע. שמאלה אופ, אחת ואופ, אחת ושתיים. קדימה, אחורה, משקל, סיבוב צ'ה צ'ה. אנחנו עוברים לחלק ג'. חלק ג', ימין ולאחור 2-3. שמאל ולאחור 2-3. קדימה, ציר 1 ו-2. משקל וסיבוב הרבע 1-2-3. זה היה חלק שלישי, ועכשיו אנחנו עוברים לפזמון. אני אעשה את זה פעם אחת עם הגב כדי שתוכלו לראות. ימין ולאחור 2-3, שמאל ולאחור 2-3. אחת וציר 3-4, משקל סיבוב 3-4. אוקיי, אנחנו עוברים לחלק רביעי, שימו לב. ימין החוצה, ימין קדימה, תוך כדי. אותו דבר לפני שאני, תוך כדי דריכה על רגל ימין, אני מבצע ביחד גם את אותו דבר על רגל שמאל, שימו לב. אחת ושתיים ו. קדימה ואחורה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע שהייה. אותו דבר ברגל שמאל. שמאל ושתיים ו. אחת ושתיים ו. לפתוח ביד שמאל, לפתוח ביד ימין, סיבוב של האגן, ותוך כדי סיבוב ציר, בלי להזיז את הרגליים מהקרקע. אנחנו ממשיכים הלאה ברגל ימין. אחת ושתיים ו. אחת ושתיים ו. קדימה ואחורה, וחצי סיבוב ימינה. פתח, ידיים לאגן, ידיים למעלה, ורד. אחת ושתיים ושלוש ארבע. וכל הקטע הזה חוזר עוד הפעם. אחת ושתיים ושלוש ארבע, וקדימה ואחורה, ואחת שתיים שהייה. בשמאל ושתיים. אחת ושתיים, לפתוח. שתיים, אגן, אופ. ימין ושתיים, ואחת. שתיים וקדימה ואחורה וחצי סיבוב. פתח לאגן למעלה, רד. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה מכאן.